טוב, כחלק מהשירות של חברת ג'אנדי טורס ללקוחותיה, אנחנו מעבירים שיעורים מזורזים בשפת הטגלוג, שפת המקומי. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה מאוד פשוט, אני מעלה משפט בסיסי על המסך, ואני אתן לכם 3 תשובות אפשריות, אתם מוזמנים לנסות לשער או לענות מהו המשפט העברי שמתרגם את המשפט בטגלוג. אנחנו מתחילים. קומוסטקה. מי אמר מה שלומך? אפשרות מספר 2. אוקיי, אז קומוסטקה, מה שלומך? ללא שהיות אני עובר למשפט הבא. סאן קספינה, נכון? אוקיי, האפשרויות. בא לך אננס, 2, רוצה לבוא לאכול, 3, איפה את גרה? בפיליפינים. כן, מה אתם אומרים? לא לגלות. בא לך אננס, כן. פינס, נכון. פינס זה הקיצור של המקומיים בפיליפינס. אז התשובה היא 3. משפט הבא. חשוב לזכור את זה, אלה שמתכננים פה לנסוע, זה חודש הבא. טוב, אני אנסה. נג הענב אקונג מגנדן קרסטיורן. וואלה, סוף שבוע אני שובר את השיניים. אוקיי, המסעדה הזו כשרה, אפשרות שנייה. אני מחפש מסעדה טובה, 3, עזוב אותי באמא שלך מהמסעדה הזאת. כן, יש תשובות, בבקשה. יואל, מה התשובה הנכונה למשפט הזה? נכון, תתעלמו אבל, איפה מסעדה כשרה? כן, אז מספר 1, המסעדה הזו כשרה? לא. 2, מי אמר? נכון, דיוויד. אני מחפש מסעדה טובה. משפט הבא. סאן אנמול, שימו לב, זה משפט מאוד... רגע, שנייה, את רצה. טוב, אפשרות ראשונה. איך מגיעים לקניון? לקניון. אפשרות שנייה. אני רוצה לקניון. אפשרות שלישית, 2 התשובות נכונות. עכשיו תראו, הוא צודק, כן, אני אגיד לכם למה. מבחינה מילולית, התשובה הנכונה היא מספר 1, איך מגיעים לקניון. אבל כשאתה מתאר עם אשתך בחו"ל, והיא אומרת לך, אני רוצה לקניון, אז אתה תתייחס לזה מבחינה ערכית, מוסרית, ותיקח אותה לקניון.